עכשיו דיברנו על שכל ורצון. מה השאלה לגביהם? לגביהם, אחת השאלות, נגיד בהקשר לנושא הקודם, כאילו, איפה באמת המפתח? המפתח זה בהבנה, השכל, או המפתח זה ברצון? נגיד בהקשר לדוגמה הקודמת. אפשר לשאול את זה גם בהקשרים נוספים. רבי נחמן אמר פעם, יש הרבה עצות כדי להגיע לאיפשהו. הוא אומר, אבל גם את העצות קשה לקיים, את צריך עצות איך לקיים את העצות. אתה מבין? אבל מה לעשות שכדי לקיים את העצות, איך לקיים את העצות, אתה צריך לקיים את העצות הקודמות. אתה מבין? שאם תקיים את העצות הקודמות, תוכל לקיים את העצות האלה כדי לקיים את העצות הקודמות. משהו כזה. עכשיו, רבי נחמן אמר, יש הרבה דברים שאחד מתחיל דבר תלוי בדבר, ודבר תלוי בדבר, דבר תלוי בדבר, ואז אתה פתאום רואה שהדבר שנמצא איפשהו פנים הוא בכלל תלוי באיזה דבר שהיית נתקלת בו קודם. אז הוא אומר, ואין יודעים איפה נקודת ההתחלה. איפה נקודת ההתחלה. זה כמו אחד שנשאל על אחד, ולא יודעים איך הם התחילו פה בכלל, איך התחיל המהלך. נגיד שם מישהו, למה אתה רוצה את זה? כי, ואז הוא פתאום מתחיל לחזור על עצמו. רגע. אבל אמרנו שזה לא בטוח, שבכלל זה תלוי במשהו אחר. אז איך אתה מביא לי זה כטענה, אם אמרת שאתה בכלל לא בטוח בזה מלכתחילה? תבין את הכוונה? כן. אותו דבר לגבי השכל והרצון. אם יהיה לך רצון חזק, אתה תבין בשכל. ואם יהיה לך שכל מאוד חזק, יהיה לך רצון מאוד חזק. אבל מה שאני בעצם בא להגיד לך במסר, ששום דבר הוא לא יותר חזק. זאת אומרת, יש לך ישות אחת, נקודה, שבמנה יש אין סוף פיצולים. עכשיו, כולם שווי ערך. זאת אומרת, כל אחד תלוי בכל דבר. זאת אומרת, אם אתה תחזק את השכל, הכל יתחזק. תחזק את הרצון, הכל יתחזק. תחזק את הרגש, הכל יתחזק. לא משנה איפה תתחיל, אתה מתקדם באותו מהירות. אם אתה נכנס פנימה לתוך השכל, או נכנס פנימה לתוך הרצון, או נכנס פנימה לתוך אין רצון, או נכנס פנימה לתוך אין שכל, לא משנה, יש שכל, עכשיו אתה, השכל שלך הוא פעיל יחסית ולא פעיל יחסית, הרצון שלך הוא חזק יחסית ולא חזק יחסית. עכשיו אם אתה נכנס לעומק לתוך השכל, משתמש בו הרבה יותר, או משתמש בו הרבה פחות, אתה מתקדם באותו מהירות לאותו מקום. אם אתה אומר, לא אכפת לי יותר מהשכל, מה עכשיו אכפת לי מהרצון? או שאני מתחיל לרצות יותר, או שאני מתחיל לרצות פחות. רגש, או שאני מתחיל להרגיש יותר חזק, או שאני מתחיל להרגיש פחות חזק. לא משנה מה תיקח, לא משנה לאיזה כיוון תלך, גם אם תלך לאני רוצה יותר, גם תלך לאני רוצה פחות. תתקדם, תגיע בדיוק לאותו נקודה. תאמין אותי. ברמה העקרונית, הבנת אותי? כן, מה הבנת? כאילו, יש נקודה אחת כאילו מתפשטת להרבה כיוונים. זה נגיד במשל. אז כל נקודה שתתפוס ותלכת עד הסוף, עד הקצה שלה, אז אתה מגיע לנקודה הראשונה. לקצה שלה או לקצה הנגדי שלה? כן, או לקצה הנגדי. אותו דבר תגיע. עכשיו, מטבע הדברים, כשאתה הולך, לוקח נקודה כלשהי ומעמיק פנימה או החוצה, בעצם זה משפיע גם על כל שאר הדברים. זה הסיפור, אבל זה לא שבאמת שכל משפיע על רצון, אתה יודע, זה אותו דבר בסוף. בסוף זה אותו דבר. יש לך שאלות על זה? עכשיו, זה קשור לנושא של הדימוי הראשון, כי זה כאילו כל דבר תלוי בדבר, עד שאתה מגיע לכלום. זאת אומרת, זה לא שיש איזו נקודת התחלה, זה בדיוק כמו השאלה הקודמת. האם באמת יש נקודה התחלתית? כן, אבל נקודה התחלתית היא כלום. כי גם פה אין איזו נקודה התחלתית, זה לא שיש איזה שכל שעכשיו הכל מבוסס עליו, כי שכל עצמו מבוסס על דברים אחרים. על רצון, והרצון עצמו מבוסס על רגש, והרגש מבוסס על משהו אחר. אתה מבין? כאילו כל דבר מבוסס על דבר, בסוף אתה תחזור עוד פעם שזה מבוסס על שכל. אז מה הכל מבוסס? על כלום. תבדוק את זה ותראה את זה. טוב, הבנת את הנושא הזה, הבנת? תסביר מה הבנת. כאילו, אם הבנתי נכון, הכל תלוי בהכל, זאת אומרת. נגיד, השכל מושפע ומשפיע על הרצון, אז הרצון
מושפע ומשפיע על השכל. כיוצא בזה כל מיני דברים אחרים, אפילו נגיד העולם הרגשים של העניין. כל שאר הדברים. מה? אחרי כל שאר הדברים? לא דברים אחרים, אלא כל שאר הדברים האחרים. הוא משפיע ומושפע, נכון? שאר דברים אחרים. כמו שיש לך מבנה מסוים, מבנה, שכל החלקים תומכים אחד בשני, ואם מוזיזים חלק אחד, כל המבנה נופל. אז אתה אומר, רגע, אז איך בנו אותו? מה, בנו אותו בבת אחת? כדי לבנות אותו, צריכים לשים חלק ועוד חלק ועוד חלק ועוד חלק ועוד חלק. אז איך בנו אותו? כי אם אנחנו מוצאים חלק אחד, נופל כל הבניין. ולא משנה איזה חלק נוציא, נופל כל הבניין. אז איך בנו אותו? יש פה בניין, ואת קיבלת אותו ברגע, מה, בבת אחת הוא הגיע? אז איך הוא נבנה? מכלום? נהיה משהו? מה, לא בנו אותו מדורג? יש פה מבנה, שאם אתה מוציא חלק אחד, כל הבניין נופל. אם מנטרלים לך את הרצון, אתה נעלם. אם מנטרלים לך את הרגש, אתה נעלם. אם מנטרלים לך את השכל, אתה נעלם. אם נותנים לך 100% שכל, אתה נעלם. אם נותנים לך 0% שכל, אתה נעלם. אם גורם לך לאהוב הכי חזק, משהו אתה נעלם. אם גורם לך לשנוא הכי חזק, משהו אתה נעלם. לא משנה מה. אתה מורכב מהמון דברים. כל דבר מתוכך, אם ייקחו אותו לקצה שלו, אתה נעלם. נגיד לדוגמה, יש לך חוש ראייה? אם ייתנו לך חוש ראייה הכי חזק בעולם, בעוצמה אינסופית, אתה באותו רגע נעלם. אתה לא יכול יותר להיות קיים. כי אם אתה תראה את הכל באותו עוצמה, אתה תדע הכל, אם תדע הכל, לא תדע שאתה קיים. לדוגמה. ואם ינטרלו לך את חוש הראייה, גם בעוצמה אינסופית, אתה גם לא תהיה קיים. כי אז לא תוכל לראות שום דבר, ולא תדע שום דבר, ואז לא תהיה קיים. אגב, אז זו הכרה אמיתית? מה הפשר של זה, שלא תהיה קיים? כן, ואז הבנת מה קיים, לצורך העניין. או אז תהיה קיים באמת. בעיניי לא תהיה קיים, זה לא רע. אני רק בא להגיד שכל פרט שאתה מורכב ממנו, או שאתה קשור אליו, אם תקצין אותו ל-100%, אתה לא תהיה יותר קיים. או תגיע לסוף. בסדר, לא משנה, הרעיון אומר שאין פה איזה נקודת התחלה. כל החלקים כולם, אם כל הדברים כולם, אם תקצין אותם ל-100%, מינוס או פלוס, אתה מגיע לאותו נקודה בדיוק. וזה לא משנה בכלל מה. נגיד לדוגמה שאתה מכור למשהו, נניח, אז אתה יכול להגיד, מעכשיו אני מכור לזה ב-100%, או אני לא מכור לזה בכלל. אם תגיד, אני מעכשיו הולך להיות מכור לזה ב-100%, להשקיע את כל כולי בזה, או לא להיות מכור לזה בכלל, אתה תגיע בדיוק לאותו נקודה. בתנאי שזה 100%. אתה מבין את המסר? עכשיו תזכור, זה כמו בניין שאחד תלוי בשני וכל אחד תלוי בשני. זאת אומרת, מספיק אתה מוציא מפה כל הבניין נופל, כל הבניין נופל. אז אתה אומר, אז איך בנו את זה? איך זה נוצר הבניין? אפשר לשאול? דבר. יש מושג אחד ששמעתי אותך אתה מדבר עליו, זה הכרת המציאות, פיתוח הכרת המציאות דרך הלבושים. מושג ששמעתי. השאלה שלי, איפה זה עומד ביחס למה שאתה מדבר עכשיו? מה הכוונה דרך הלבושים? הכוונה היא שדרך הלבושים, כשאתה מסתכל פנימה, אתה רואה את השורש של הכל. לא, כאילו שם היה, שאני שמעתי, יש שאתה אדם מגיע לכלום בלי להבין את הלבושים, ויש מצב ש... הוא לא באמת מגיע לכלום, הוא חושב שהוא הגיע, הוא מאמין שהוא הגיע. לא, אבל אם נגיד, לוקח נקודה מסוימת. אם לקחת נקודה מסוימת והגעת לסוף שלה, סיימת, אין בעיה. לא, אבל הוא לא עבר דרך כל הלבושים. אי אפשר לעבור דרך כל הלבושים, יש אין סוף לבושים, בכל מקרה. בכל מקרה יש אין סוף לבושים, ואתה לא יכול לעבור בכל הלבושים, בכל מקרה. בכל מקרה אין אפשרות לעבור בכל הלבושים. אז מה פשוט לך הכרת הלבושים? כבר שדרך הלבושים תגיע למהות. לרוחב. אין עניין לחקור לרוחב את הלבושים. זה קשור למה ששאלת אותי קודם. נכון. אתה יכול להגיע מהר? לא, אז תחקור לרוחב. יהיה לך יותר רוחב, יהיה לך יותר קל להיכנס פנימה. אבל אתה ראי להיכנס פנימה. כן.
זאת אומרת, אני, אין לי מספיק מקום, אני לא מצליח להשתחל פנימה, אומר לך, טוב, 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 בוא תחפור יותר רחב, תנסה להיכנס. לא יכול, אני שמן, לא מצליח, טוב, תחפור עוד קילומטר, תנסה להיכנס עוד פעם, עד שתצליח להיכנס, אבל המטרה היא שתיכנס פנימה. כן. כשאתה לומד לרוחב, המוח שלך מתפתח, אז אתה יכול להיכנס פנימה. כן, מתי. למה זה? כן.